אני על כביש 25 בדרך מערבה, בדרך לרעים. בדרך הזו נסע לפני שנה ביום שישי, השישה באוקטובר 2023. אני עכשיו נוסעת לטקס זיכרון שיש שם במקום. פלג היה אמור גם להגיע איתי, אבל עכשיו בבוקר כשקמנו הוא אמר לי שהוא לא רוצה, הוא לא יכול, הוא לא רוצה. שאלתי אותו אם הוא רוצה שאני אשאר, אם הוא צריך שאני אשאר. הוא אמר לי, לא, תיסי, את יכולה לנסוע, רק תשמרי על עצמך. כאן אני פונה ימינה לכביש 234 לכיוון מסיבת הנובה, וזו הייתה הדרך שפלג עשה באותו יום, באותו ערב, כשהוא נסע לעבוד שם בבר. זה כבר צומת רעים, ואנחנו עכשיו, ואני עכשיו, נוסע צפונה על כביש 232 לכיוון מקום הטקס. אני לא יודעת איך להסתובב כאן, אולי זו דרך שגם פלג עשה ואני לא יכולה לפנות שמאלה. המון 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 רכבים באים ממול, אני די לחוצה. אני ממש לחוצה. אין לי איפה להסתובב. ועכשיו אני חוזרת חזרה ואני מצטרפת לשיירה. אני שמחה שפלג לא כאן. אני יכולה לפנות כאן? לא, עוד 200-300 מטר יש חניה מימין. הנה, וגם כאן, שיירות, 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 שיירות.